תחזית בהחלט מעניינת, וגם ארז בנארי. אתמול בצהריים התפרסם שבאי בגן העדן של הרשת למחירות אנונימיות הועמד למחירה הצילום של אריק שרון מאושפז בטיפול נמרץ. הסיפור שסופר הוא על שליח פרחים שהפעיל את המצלמה שלו בחדר. רק בלילה נחשף בתוכנית היום שהיה עם גיא זוהר הזיוף הגדול, לא אריק שלון ולא שליח פרחים, סתם תמונה מאתר האינטרנט של בית החולים הדסה. ארז בנארי, ערב טוב. ערב מצוין. כמה רצו בשביל התמונה הזו? $18,000, לא פחות. במה, ברגע שנחשף הזיוף? תוך שעות בודדות המחירה הופסקה ביוזמת המוכר, ולא נודע עקבותיה. בצורת העבודה שהם, אין לכם מושג מי זה המציע. כל מה שאנחנו יודעים זה שהוא כנראה מירושלמי, ושהוא משתמש שלו, אי אפשר על שום דבר חוץ מעבר לזה. בוא נראה כמה מהדברים שהוצאו שם. תגיד לי אגב אם זה, אם אתה יודע אם היו דברים מעולם או לא היו דברים מעולם. קודם כל התחבושת של אריק שרון, תחבושת מיום כיפור שמאוד מאוד זוהתה איתו. מה קרה עם זה? למיטב ידיעתי התחבושת לא נמכרה במחיר שנתבקש עליה, אבל אני לא זוכר כמה אלפי דולרים גם כן. אני זוכר שהמוכר של אותו פריט היה מוכר מכובד ומוכר, מכר גם כמה פריטים אחרים בעלי אופי ישראלי מובהק. אוקיי, עכשיו הסרבל של אהוד ברק, כך זה נראה באתר המכירה באיביי. שוב, בסדר, אתה יודע. מה אתה יודע על זה, ארז? זה אותו מוכר שמחר גם את הרטייה ואת הדרכון, שבטח אתה מתכוון להזכיר לקרוב. בחור כחונה חמוד די מכובדת, כמה שאני זוכר, מכור גם תכשיטים, מוצר יודאיקה, משהו די רציני ומכובד. הזכרת כבר את הרטייה של משה דיין. מה עלה בגורלה? אני זוכר שנמכרה, שהיא הוצאה למכירה כמה פעמים, ואני חושב שהיא בסוף נמכרה. אני לא בטוח מה היה. לקח הרבה זמן. יש כמה עשרות רטיות כאלה. נשמע לי טבעי, עדיין זה לא אומר אם זה אמיתי או לא, ואין לכם שום יומרה לפקח. תביא לנו דוגמה לכמה מהדברים המוזרים, שלא נאמר תמוהים, שהוצאו למכירה באיביי. האמת היא שדווקא איביי מפקחת בצורה די קפדנית על פריטים שהולכים שם, ואי אפשר למכור כל דבר. אבל היו דברים הרבה יותר מוזרים. היו למשל אחד שמחר פחיות של שימורים של עקרבים, אחד מחר בית ספר שלם, כולל מגרש כדורסל, אחד אחר מחר אי. למעשה, כמה וכמה אי נמכרו באמצעות איביי, מכוניות, כבר דבר שהוא בשגרה. יש הרבה פרטים אחרים מוזרים לגמרי. יש גם עניין של חתולים בשק. בוודאי, יש בחור מוכר שמחר מעטפה, הוא סירב לפרט מה יש בתוך המעטפה, הוא מחר אותה כמות שהיא, ואיזשהו קזינו מקנה אותה בלא פחות מ$7,600. מה אתה אומר? ומה היה בתוכה בסוף? אף אחד לא יודע. אני מניח לא ידעו. כלום ששווה הרבה. הקונה בר מזל ודאי לא היה שמח לחשוף את העובדה שכנראה לא היה בכלום. יש הונאות גדולות שנחשפו באיביי? הונאות גדולות לא, אבל יש די הרבה הונאות קטנות. מישהו שמוכר מסך ולא מספק אותו או נעלם איתו. מעבדים של מחשבים, המון המון ציוד מהסוג הזה. כל מה שפופולרי יכול להיות מוקד להונאה. ופיתחו איזה אינדיקציות לדעת אם זה נכון או לא נכון, אמין או לא אמין. יש באיביי איזושהי מערכת שבה לכל מוכר וקונה יש איזשהו ציון שמספר כמה עסקאות הוא עשה באמצעות האתר, ויש גם מהערות שאחרים נותנים עליו, כך שאפשר בצורה זו או אחרת לדעת אם הבחור הוא רציני, יש לו היסטוריה. טוב, יש דרכים. למדנו משהו, לפחות במקרה של תמונה של שרון, קשקוש. לא הייתי הולך על זה. לא הייתי הולך על זה.